הדרך לתואר היא דרך ארוכה, מעניינת וגם מלאת הפתעות. חלקן הפתעות שכיף לקבל, חלקן פחות. כמו התנגשות של מערכת השעות עם שעות העבודה, הצלחה גדולה בקורס אחד ופחות בשני, ואפילו הכרת בן זוג חדש. מאתגר, נכון? תכירו את מנהל הסטודנטים, המקום שתוכלו למצוא בו עזרה בכל נושא מנהלתי, אבל גם אוזן קשבת ופנים מוכרות בטוב וברע. אז אם אתם רוצים לקבל פטור או זיכוי על קורס, להתלהב מדייט מוצלח, או לבדוק אם הציונים שלכם מספיק גבוהים להצטיינות, אנחנו כאן בשבילכם. ניתן לפנות אלינו דרך המידע נט, בטלפון, או פשוט לגשת לצוות. אנחנו בבניין א', שלכם צוות מנהל הסטודנטים, תואר ראשון ושני משפטים, פסיכולוגיה ומדעי ההתנהגות.